הגעתי לפה לברכת הכהנים הגדולה והעוצמתית שהייתה פה, כי אליה לא יכול להגיד ברכת כהנים כי הוא נמצא בעזה עכשיו. וברכת הכהנים הזאת היא חשובה פי כמה השנה, בגלל הפסח המיוחד הזה שאנחנו נמצאים בו, שעדיין יש 133 חטופים שנמצאים בעזה, מחכים שיבואו ויצילו אותם. ואנחנו מחכים שהחיילים הגיבורים ייכנסו ויביאו אותם ויחזירו אותם אלינו בריאים ושלמים בגופם ובנפשם. There is a big change this year. We have hostages which was brutally kidnapped by the Hamas. And there's no question, it's on our shoulder to release them. Part of that, although I am an officer, it's praying for the God. That reason, hundreds of thousands of people prayed here for them.